הטיפ של היום, אם אתם יושבים על המחשב שלכם הרבה זמן, תקנו לכם כיסא שהוא אורתופדי כדי שיהיה לכם נוח. תקנו לכם את כל הציוד הנלווה, מדפסת הכי טובה שיש. במיוחד אני ממליץ על אפסון, כי אז בנושא של הדיו אתם מסודרים. תקנו לכם מסך גדול שתוכלו להסתכל ולצפות על מה שאתם עושים בנוחיות. תקנו לכם מחבר אלחוטי. תקנו לכם את הדבר הזה שעליו אתם שמים את היד, שהוא ארגומטרי, שתוכלו גם לא לפגוע בנוחיות שלכם. אז שיהיה לכם יום מחשביסטי נפלא.